שלום לכולם, והיום אנחנו בעוד סרטון של קסם. או שנייה. אוקיי. סליחה על זה, פשוט נפל לי כל הקלפים. והיום אני הולך לעבוד לכם קסם שאני חושב שאף פעם לא ראיתי מישהו שעושה אותו. אוקיי, אז בואו נערבב את החבילה. יהיה בו את הלימוד. כן, אני רוצה שהקסם הזה יתפרסם. אוקיי, מבקשים המתנדב שאתה עושה את זה להוציא את כל הנסיכים, את כל המלכות, את כל המלכים ואת כל האסים. ואם אתם רוצים במקום האסים, תבחרו כל דבר, אתם יכולים כל קלף. זה לפי בחירתכם. אוקיי. אוקיי, רגע. עכשיו את החפיסה לא נצטרך. נשים את המלכים ראשונים, את המלכות שניים. רגע. מקווה שאתם רואים. את הנסיכים פה. ואת האסים, אתם יודעים, אחרונים. עכשיו ניקח מכל אחד. לא. אתם יכולים לבקש מהמתנדבים לעשות את זה. האמת שהמתנדבים יכולים לעשות את הקסם לבד. עכשיו, מה שאתם עושים, אתם עושים שזה יהיה קדימה. אם אתם נותנים למתנדבים, צריך שזה יהיה קדימה. עכשיו, אתם אומרים להם שהם יגידו לכם מתי לעצור. אוקיי? נגיד הם אומרים פה, מעבירים להם למטה. ועוד פעם. ועוד פעם. עוד פעם. ובמכונה, רגע, במכונה נגיד פה, ואוקיי. עכשיו אתם חושבים ביניהם את הקלפים, ופה הקסם ייגמר. זה היה הקסם, בואו נגיע ללימוד. חזרנו. ועכשיו סידרתי את זה. זה היה כאילו כבר מסודר וסידרתי את זה. רק שיהיה יפה. עכשיו מה שאתם עושים, כמו בקסם, לוקחים מכל אחד. חשוב שזה יהיה בסדר הנכון, כי אם לא, כל הקסם הלך. כי רוב הקסם פועל מעצמו. אוקיי? עכשיו, מה שאתם עושים עם זה, נגיד, אנחנו בדרך כלל מחזיקים חפיסה שהגב פונה לכאן, אז אצלי, אתם צריכים שהגב יפנה לצד שמאל, סליחה על הרעשים, שאתם צריכים שהגב יפנה לצד שמאל, אז במצלמה אצלכם נראה לי זה יהיה צד ימין, או שצד שמאל, אני לא יודע. אתם צריכים שהגב יהיה לצד שמאל, לשם. אולי זה אני מתכוון לשם, לא יודע. אתם כבר תבינו, לצד שמאל, הקיצר, בידיים שלכם לצד שמאל. אצלכם אתם רואים, זה צד שמאל שלי. אוקיי, עכשיו, אתם אומרים להם מתי לעצור, זה לא משנה איפה הם עוצרים, זה ממש לא משנה. הם אומרים לכם מתי לעצור, נגיד הם אמרו פה, אתם לוקחים את זה, שמים את זה בצד ימין, זאת אומרת למטה. ושוב פעם. ככה אתם עושים את זה 4 פעמים, זה פעם שנייה, פעם שלישית, לא 4, 5.
פעם רביעית, פעם אחרונה, כאן. אני שיניתי את הקסם כי היה חלק קצת מסובך. אם אתם רוצים, אני אעשה הגרלה לקסם הזה. אתם צריכים לרשום מספרים. לרשום מספרים בסרטון למטה. אוקיי, ועכשיו אתם הופכים את החבילה עם הגב פה, ומתחילים להפוך קלפים. והקסם עבד. כל הקסם לא עובד בלי שום טריקים, זה כל הכיף בו. וכן, אתם ראיתם שזה היה פה וכל הסדר השתנה. זה תלוי איפה הם אומרים לך לעצור. אז אם הם אומרים, אם נגיד הם כל פעם אומרים באס, אם יוצא זה כל פעם אומרים באס, יכול להיות שזה יסתדר באותו סדר. כי האס הוא האחרון. או שכל פעם במלך. זה לא משנה, העיקר שהקסם עובד. זה היה הסרטון. תרשמו בתגובות למטה מספרים שאתם בוחרים להגרלה, ומי שינצח אני אסביר לו את הקסם המלא, או שאני אעלה סרטון לכולם, נראה כבר. אז זה סרטון. תרשמו בתגובות למטה, שוב פעם תרשמו בתגובות למטה לייק, סאבסקרייב, קומנט, ויאללה ביי.